חבר'ה, מה קורה? מה נשמע? אני מיכאל, בדיוק תפסתם אותי בדרך לאימון באלוף כושר קרבי, קבוצת הכושר הקרבי הכי טובה בארץ. עכשיו בדיוק אני מחכה לחבר שלי שצריך לבוא, אני צריך לאסוף אותו מהאימון. הנה הוא ליאב, מה קורה גבר? מה קורה? תגידו שלום לליאב. היי חבר'ה, אנחנו בדרך לאימון ואנחנו מאמרים היום שיהיה אימון קשה, אימון שמכין אותנו טוב טוב לצבא, לטירונות. קטלני כזה. טוב, הנה הגענו לספורט כיף, פה 90% מהאימונים קורים. הנה ממש כאן ליד העמוד הזה. הנה פה אנחנו נפגשים בעמוד הזה, לא משנה מה, חורף, קיץ, סתיו, אביב, לא משנה מה. מה אחי, מה? איפה כולם? שיט, וואי, האימון בים היום בכלל. מה אתה מטורף? בואו, צריך ללכת לים. בוא נופיע. יו. Magic. Music. תקשיבו, אני לא מוצא אותם בשום מקום. מיכאל, מצאת אותם? אני לא יודע איפה הם, אחי, חיפשתי בכל הים. הם לא פה. המכין גיבושים. מתי הוא? שנייה, אם המכין גיבושים מחר. אז אם הוא מחר, אז גם אין אימון היום, אחי, אין אימון היום. מצליח! איך נפלנו